שדיברו לפניי, רוצה להודות למארגנים שהזמינו אותי היום להציג את הכתובות החדשות ישנות מחפירות המשלחת המאוחדת בשומרון. מבחינת ממצאים כתובים, יש עוד המון ממצאים מפורסמים משומרון, אבל אני רוצה לדבר היום על הממצאים הכתובים מתקופת הברזל בשומרון, התקופה ששומרון הייתה הבירה של ממלכת ישראל. והממצאים האלה מוכרים הודות לשני פרויקטים של חפירות במאה הקודמת. הפרויקט הראשון של משלחת אמריקאית מאוניברסיטת הרווארד בראשות ג'ורג' רייזנר, ואלה חרסי שומרון המפורסמים, הקבוצה הגדולה שנמצאה במצבור אחד בבית האוסטרקאות. נמצאו עשרות כאלה, שברים של חרסים שכתוב עליהם בדיו. והכתובות הן בנוסח אחיד, אני חושבת שכמעט כולם מכירים את זה. מצוינים משלוחים של שמן ויין לאנשים שישבו בשומרון, לא כל כך ברור מי הם, פקידים או בעלי אדמות. יש בשפה של חרסי שומרון קווים מיוחדים, למשל המילה בשט, אני שמה שאני... כן. אני אנסה לדבר יותר חזק שתשמעו בלי המיקרופון. ככה זה בסדר? אוקיי. אז אמרתי, משלוחים של שמן ויין לאנשים בשומרון. נהוג לדבר על השפה של ממלכת ישראל ששונה, דיאלקט שונה מהעברית של ממלכת יהודה, על סמך חרסי שומרון וגם רמזים נוספים שיש לזה במקרא. והם מתוארכים למאה השמינית לפני הספירה. הקבוצה השנייה מוכרת הודות לחפירות של משלחת מאוחדת, משלחת שהייתה משותפת לכמה מוסדות. אחד מהם זה אוניברסיטת הרווארד, האוניברסיטה העברית, ה-Palestine Exploration Fund ובית הספר הבריטי למחקר ארכיאולוגי בירושלים. הכתובות שמצאה המשלחת הזאת הן בעלות אופי שונה, כמו שאתם יכולים לראות. קודם כל, האספקט הפיזי הן חרוטות ולא כתובות בדיו. והנוסח לא אחיד, יש לנו כל מיני דברים, יש הרבה שמות פרטיים של אנשים שכנראה רשמו את שמם כאות לבעלות על כלים או ביקשו ברכה ממקדש. יש רשימה של שמות, זאת הרשימה. יש את הדבר הזה שנקרא אוסטרקון השעורים, שהוא מכתב או קבלה לאיזושהי עסקה. שבר של אבן, שהוא היחיד שאנחנו מכירים מממלכת ישראל, ויש גם כתובות ארמיות בדיו. מה שלא היה ידוע עד היום, זה שהמשלחת המאוחדת בעצם מצאה עוד בין 30 ל-40 כתובות, או בואו נגיד חרסים נוספים, שלא פורסמו עד עכשיו, זה הפרסום של הכתובות, ועד היום אף אחד לא ידע עליהם. נמצאו כאמור כבר בשנות ה-30. אז איך בעצם הם הגיעו לידיי, ואיך אני יודעת שהם קיימים? מי שהשתתף בחפירה של המשלחת המאוחדת מטעם האוניברסיטה העברית היה האיש הזה במרכז, אני לא יודעת אם כל כך רואים אותו. כן, פרופסור סוכניק, אלעזר ליפה סוכניק, אביו של יגאל ידין ואחד מהקונים הראשונים של מגילות ים המלח. והוא היה ממקימי חוג לארכיאולוגיה באוניברסיטה העברית בירושלים, כבר בשנות ה-30. אתם יכולים לראות אותו כאן במרכז, מי שמזהה משמאלו עומדים רות אמירן ונחמן אביגד, ואלה אנשי הצוות הראשונים של המכון, והם עומדים בפתח הבניין החדש של החוג לארכיאולוגיה בירושלים. עכשיו, בחזונו של סוכניק היה להקים לא רק חוג למחקר והוראה של ארכיאולוגיה, אלא בעצם שזה יהיה גם מוזיאון, או בעברית יותר יפה, בית נכות, בית הנכות לעתיקות היהודים. סוכניק היה מעוניין להביא לאוניברסיטה כל מיני ממצאים שקשורים לכל עתיקות העם היהודי בארצותיו, וכך הוא גם עשה, הוא נסע לכל מיני מקומות בארץ ובאזור, הגיע עד סוריה, עד אור האירופוס, והחפירה, ההשתתפות שלו בחפירה בשומרון הייתה אחד העניינים האלה.
ואת חלקו בחפירה הוא קיבל לפרסום, וככה הם הגיעו לבניין של המכון בהר הצופים, שזה הבניין שנחנך ב-1941, ואנחנו באוניברסיטה יושבים בו עד היום. בעקבות מלחמת העצמאות, כידוע, הר הצופים הפך למובלעת ישראלית בתוך שטח ירדני, ובין 48 ל-67 היו שיירות שדאגו להציל את החומר ולהביא אותו לעיר המערבית, פיזרו אותו בכל מיני מחסנים. אחרי 1967, כידוע, חזרנו להר הצופים, והמכון התעורר מחדש, ודאגו לקבץ מחדש את כל החומר שפוזר בכל מיני מקומות. וככה מצאנו את החומר בתוך קופסאות סיגריות יפהפיות בשנות ה-30, מקוריות. פשוט היה מסודר יפה, כולל מה שלא פורסם. לפני שנתיים, לכבוד שנת ה-70 למכון, מ-1941 עד שנה שעברה, עצרנו במכון תערוכה שהיא עדיין מוצגת וכולכם מוזמנים אליה בהר הצופים. 70 שנה להקמת בית הנכות לעתיקות היהודים. והאוצרת של התערוכה, גברת דפנה צורן, נתנה לי בעצם מצאה את החומר הזה משומרון ונתנה לי אותו לפרסום. אז מצד אחד אפשר להצטער על כך ש80 שנה שכבו איזה 30 כתובות שלא ידענו עליהן, נמנמו להם באיזה מחסן ואף אחד לא ראה אותם, וכשחושבים על מחקרים שנעשו שישבו בין ישראל ליהודה על סמך הממצאים האפיגרפיים, ברור שהסטטיסטיקה עכשיו קצת משתנה ואפשר לשאול כמה שאלות חדשות. אבל מצד שני אולי אפשר גם לשמוח, כי אנחנו עכשיו במאה ה-21, ויש היום שיטות טכנולוגיות מתקדמות להדמיה וצילום ומחקר של חפצים. ואחת מהן היא טכנולוגיה של סריקה תלת-ממדית של חפצים ארכיאולוגיים ואחרים. והטכנולוגיה הזאת התאימה במיוחד לכתובות המדוברות כי הן חרוטות, ולכן הן בעצם תלת-ממדיות. כן, בניגוד לכתובות בדיו, שאי אפשר לעשות איתן הרבה בשיטה הזאת. וכאן עזרתי בדוקטור ליאור גרוסמן מהמכון שלנו, ויחד זרקנו את החרסים שבידינו, ובהמשך אני אנסה להראות איך הטכנולוגיה באמת עוזרת להכריע בשאלות של פלאוגרפיה ואפיגרפיה. ממש בשתי מילים איך עובדת הטכנולוגיה. אני לא מומחית לטכנולוגיה, אבל אני רוצה להסביר הסבר קצר. כאן אתם ראיתם את המצלמה המיוחדת הזאת, ושם בפנים יש שולחן מסתובב שהחפץ יושב עליו, והמצלמה מצלמת אותו מכל הכיוונים, ומה שמקבלים זה מין ענן כזה של המון משולשים קטנים. כל משולש כזה הוא מישור, הוא יחידת מישור קטנה ביותר, ובעצם כשיש מישור חדש שעומד בזווית טיפה אחרת, זה משולש חדש. וברגע שמנקים את כל הקווים האלה, מקבלים בעצם ממש שיבוט מדויק של כלי או חתיכת חרס או לא משנה מה. אפשר גם להזיז את זה, אבל אני לא רציתי לגנוב את ההצגה לכתובות עצמן. אז עכשיו אני רציתי להראות עוד תוכנה אחת שמאפשרת בעצם לראות, להדגיש קווים שהם הכי בולטים או עמוקים על החרס. זה ככה ממש בקצרה. אז נעבור לראות את הכתובות עצמן, לא את כולן כמובן, אלה שאני אספיק, אני חושבת שאולי 2 או 3. זה השבר הראשון. זה שבר של קערה מחופה אדום, היא הטיפוס שידוע בשם קערה שומרונית, הנה ככה זה נראה כשזה שלם. זה קערה שמתוארכת למאות עשירית עד שמינית בדרך כלל. והכתובת נחרטה בכלי חד על שבר של הקערה, או אולי כשהקערה עוד הייתה שלמה. השבר הזה נמצא בלוקוס שנקרא E207, שהוא
מין תעלה די ניגמטית ממזרח לעיר. לא כל כך ידעו מה זה, אבל מצאו בה המון שברים של צלמיות, חרסים עם כתובות ובלי כתובות, שמות של אנשים. וסוכניק פירש את הלוקוס הזה כמקדש ישראלי, ואת השמות של האנשים שהוא מצא שם כאנשים שביקשו ברכה מהמקדש והעלו מנחות. אז אם נסתכל רגע על הקריאה של הכתובת, אין פה הרבה בעיות, יש פה שתי אותיות, א' וב'. אם לדבר רגע על הכתב, אז נסתכל רגע על האות הראשונה שהיא א', אין ספק שזו א' של המאה השמינית. אפשר להשוות את זה לאלף בכתובות אחרות מהמאה השמינית. אלה למשל שמות אחרים משומרון, כתובת השילוח, עיר דוד. רואים שהרגל, אני מקווה שרואים את זה, הרגל של האלף היא מאוד מאוד ארוכה, וזה סממן מובהק של המאה השמינית. ובהמשך, במאה השביעית, הרגל הזאת מתקצרת. אז אנחנו במאה השמינית. לגבי אות השנייה ב' אין הרבה מה להגיד, יש בה זוויות חדות שאפשר לפרש כאיזשהו סממן פורמלי לדעת נווה, אבל יכול להיות שזה פשוט הקושי של חריטה על כלי קשה. עכשיו לפירוש, יש לנו א' וב'. 5 דקות, אוקיי. אז מה עושים עם א' וב'? האפשרות ראשונה זה שזה חלק משם פרטי. אני פה השלמתי את זה בצורה הישראלית. אב כאלמנט של שמות תיאופורים, והצורה הישראלית, יש כאן דוגמאות, וי' ו' ובלי ה', שזה כידוע הסיומית הישראלית. הבעיה היחידה פה שאם נשווה את זה לשמות האחרים משומרון, נצפה ללמד לפני, אבל זה לא חייב להיות. האפשרות השנייה היא הבצדרים, סדר האלף-בית. זאת אומרת, אפשר להשלים עד אינסוף, א', ב', ג', ד', ה', ואנחנו מכירים את זה לא מעט מממצאים בעולם הקדום, החל מחרוט על אבן ורשום על קנקנים ועל חותמות המוניים, אז אין מניעה שזה חלק, אבל שוב, אי אפשר כל כך להכריע פה בין האפשרויות, כתובת מאוד, מאוד קצרה. הדבר הבא הוא גם שבר של קערה, שיש עליו שרידים של 3 אותיות. מימין אפשר להתלבט בין למד לעין, לדעתי זה יותר דומה ללמד. האות השנייה היא ב', זה אין ספק, ולגבי האות השלישית, יש כאן שאלה. מי אמר צדי? כן, אבל יש גם אפשרות שזה י'. הנה, אני הבאתי פה בדיוק דוגמה גם לזה וגם לזה. בעצם נשאר רק החצי הימני ואי אפשר להכריע, ומה שיכריע לנו פה בין צדיק לי' זה הקו הקטן הזה באמצע, שכאן הוא אופקי וכאן זה יותר זיגזג אלכסוני כזה. אני אקח את זה פשוט ככה. אז כאן הטכנולוגיה דווקא כן באה לעזרתנו, ובמבט כזה מקרוב, תלת-ממדי על הצד, אפשר לראות, אני חושבת, את החריטה הזאת פה באמצע, וזה, אני די משוכנעת שזה עושה את זה י'. זאת אומרת, אנחנו מקבלים למד, ב' כנראה, וי'. היה צריך להיות עוד עיגול מעל הי' והוא זז על הב'. עכשיו, לגבי ההשלמה, מאוד מפתה אותי להשלים פה תף, ולדבר על לבית משהו או לבית. דיברנו על הקשר של מקדש, השבר הזה לא נמצא ב-E207, אלא ליד בית השן דווקא. וזו מילה שאנחנו מכירים בהקשר פולחני ומנהלי באפיגרפיה, יש פה כמה דוגמאות. אשר על הבית זה מנהלי. בית אני לא יודעת מה הווקליזציה, אז אני אשאיר את זה ככה, ולבית אכזיב ולחיש. בערד 18 יש לנו ולדבר אשר ציוויתני שלום,
בית אדוני הוא יושב, ויש הסכמה די רחבה שמדובר פה בבית המקדש בירושלים. עכשיו, צריך לזכור שאנחנו בשומרון, ואני ישר כבר שומעת את מי שיגיד, אבל בשומרון הדיפתונג מכווץ ואין בית, אז אנחנו נצפה למצוא בית ביוד. אז זה נכון, זה באמת בעיה, אבל אני יכולה רק לתת דוגמה או להגיד שבמצבת מישה, יש לנו פעמיים את המילה בית, ופעם היא כתובה עם יוד ופעם היא כתובה בלי. אז זהו לגבי זה. עכשיו לדבר שלדעתי הוא הכי מעניין. איזשהו שבר, גם הוא מאותו סוג חרוט אחרי צריפה, עם איזה 4 סימנים די חידתיים, לא ברור כל כך מה הם. 4 סימנים שדי דומים אחד לשני. מה זה? יש בעצם, לדעתי, 2 אפשרויות. קודם כל, 2 דקות. אוקיי. קודם כל זה יכול להיות א' ב', אותיות. אם זה אותיות, השאלה אם הן עבריות. אם הן עבריות, אני גם יכולה לחשוב על 2 אפשרויות. או פ' או ג', שדי דומות אחת לשנייה, וגם סימנים קטועים. עכשיו, זה חסר פשר, מה זה הדבר הזה? תמיד יכול להיות שמישהו יתאמן בכתיבה, שמישהו ישתמש בחרס בתור טיוטה, אבל זה עדיין נשאר חסר פשר. האפשרות השנייה זה שמדובר בספרות. אנחנו יודעים שבישראל השתמשו בשיטה האיראטית המצרית לספרות, ומה שהכי קרוב לדעתי זה הספרה 5, זה הכי דומה. אבל תמיד כדאי להסתכל על ממצאים אחרים ולהשוות. אז במקרה, יום אחד הסתכלתי על אוסטרקון השעורים, באוסטרקון השעורים. זה התרגום שלו, או הקריאה שלו. מדובר על אדם בשם ברוך, המילה שילם, שעורים, ימנה, מספרים. זאת אומרת, זה נשמע כמו איזושהי טרנזקציה. כן? זאת אומרת, לדעתי לא מכתב, אלא איזושהי קבלה. וכשמסתכלים טוב טוב, רואים שיש כאן בדיוק 2 סימנים כאלה, מאוד מאוד דומה. הבאתי גם תמונה בצבע כדי לשכנע אתכם שזה מאוד דומה. ולמעשה אפילו החזקתי את 2 השברים ביד והם כמעט מתחברים בשבר, אבל לא. ותמיד יכול להיות שהם היו חלק מאותה קערה ולא 2 שברים רציפים. אז הפירוש שלי הוא שמדובר בספרות. עם 5 או לא, אני לא יודעת. ובעצם שזה מין סימני אישור כאלה, מה שנקרא check marks. זאת אומרת, מדדו או שעורים או משהו אחר, כנראה שעורים. כל פעם שמדדו כמות מסוימת, סימנו על הקערה סימן, check. אולי אפילו השתמשו בקערה בשביל למדוד. ואחר כך שברו את הקערה, כי כבר לא היו צריכים אותה בשביל השקילה או המדידה. והשתמשו בשבר הגדול בשביל לכתוב את הקבלה ולתת אותה לברוך. שזהו, יש עוד הרבה, אבל זה חבל שאין זמן, אבל זה טעימה קטנה. תודה רבה. תודה.